היי חברים, תודה שחזרתם. אנחנו בשלב התקשורת בתהליך המכירה. איך עושים טיזר נכון ללקוח כדי להוביל אותו לכן? אז אני נטלי סומך, יועצת ארגונית ומאמנת עסקים להצלחה, כבר מתחילים. ההבדל בין אנשי מכירות טובים לאנשי מכירות מצוינים. אנשי מכירות מצוינים עובדים בצורה שיטתית ועקבית. הם יודעים בדיוק איך הם פותחים את השיחה, איך הם מובילים את השיחה, מה קורה במהלך השיחה, איך הם מסיימים אותה. בשביל שאנחנו נוכל להוביל את הלקוח נכון, אנחנו נעבוד על פי פירמידת המכירות. תהליך המכירה שלנו הוא מתחיל בפתיחה, שבו אנחנו יוצרים את הרושם הראשוני החיובי. דיברנו בסרטונים הקודמים על שפת הגוף שלנו, על טון. משפט מחץ שימשוך את תשומת הלב של הלקוח, ייתן את תחושת הגירוי הראשונית לגרום ללקוח להקשיב לי. השלב הבא זה שלב איסוף האינפורמציה, שבו אני בודקת מה בדיוק הלקוח צריך. ברמת השירות, ברמת המוצר, ובהתאם למה שהוא צריך, אני אתאים לו את המוצר הנכון לו. השלב לאחר מכן זה השלב של התועלות. אחרי שבעצם אספתי את המידע ללקוח ואני יודעת מה הוא צריך, אני בעצם מציגה לו את המוצר כתועלת האישית שלו. אמילי, אז מה יוצא לי מזה? בעצם, איך בעצם על פי הצרכים שלו, אני גורמת לו להבין שהמוצר הוא הדבר הטוב ביותר עבורו. אני אתן לכם דוגמה. למשל, אמרת לי מקודם שחשוב לך מאוד שיהיה לך חוויית שירות מאוד מאוד טובה. לכן, הכי טוב לך לקנות אצלנו, כי מה שאנחנו בעצם נותנים ומתמחים בו, זה השירות. לאחר מכן, שלב של הובלת הסגירה. אני אוביל את הלקוח לסגירה או בצורה ישירה או בצורה עקיפה. בצורה ישירה זה, אז מה, סגרנו? בצורה עקיפה זה להציג ללקוח שתי אופציות והלקוח יבחר. מה קורה כשהלקוח בוחר? מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שליטה. למשל, אני אתן לכם דוגמה. יש לך אפשרות לקחת את המוצר הזה או את המוצר הזה. האם תרצה את זה בצבע אדום או תרצה את זה בצבע צהוב? כשהלקוח בוחר, הוא מרגיש חלק מהתהליך ומרגיש שהוא שולט בו. שלב הבא זה שלב החיזוק עסקה, שבו אנחנו מחזקים את הלקוח על כך שעשה החלטה נכונה. אני רוצה שתדע שעשית קנייה מצוינת. הלקוח מרגיש שהוא עשה בחירה נכונה ושהוא לא מרגיש שהוא צריך להתחרט. לכל אורך תהליך המכירה יש לנו שני דברים שתמיד עושים אותם והם ללא שום שלב. שלב החיבור ללקוח, שבו אני יוצרת את החיבור אליי, אם הוא יתחבר אליי כנטלי, הוא יקנה. זה אומר small talk, זה אומר שאני מחפשת איזשהו נושא משותף בינינו, אולי אפילו מחמאה. והשלב אחר כך זה שלב הטיפול בהתנגדויות. בדיוק נושא של טיפול בהתנגדויות, אנחנו נדבר בסרטון הבא שלנו, ויש למה לצפות. אז נתראה.